כלב מקס מאת סיגל מגן. מקס הוא כלב קטן. דן אומר שמקס פחדן, כי הוא פוחד מרעמים וברקים וכשמגיע מישהו זר. אבל אני חושב שמקס נהדר, וכשאני רואה שהוא רועד, אני מחבק אותו, מלטף אותו, ואומר לו שזה בסדר לפחוד. הוא מגלה לו בשקט, בסוד, שגם אני לפעמים פוחד, אפילו פוחד מאוד.